הרבע האחרון ב-15 א', נתן סגל, אורן פוקס. הרבע האחרון ב-15 א', נתן סגל, אורן פוקס.
אנחנו מתחילים את הקטגוריה 18 פלוס בוגרים. אבא של דור אורן, אתה לא משחק. הסך הכל 16 שחקנים מחולקים לארבעה בתים, כל בית של ארבעה. בית ראשון, גל פרפיל, עידו אפקין, יואב שר ויוסי עטיה. שולחן מספר, דור אורן שופט בשולחן 2. ובית הרביעי, נלי שויפילד, טל ישראלי, יוני שיפמן ועומר צעירי. נלי שויפילד עם עומר צעירי, שולחן מספר 8. יוני שיפמן שופט. רביעייה ראשונה, 11 א', מוזמנת לשולחן מזכירות. יונתן, רון, מרק וניקול. לא רוצים לקחת שביעית.
בשולחן מספר 5.
דני. Чу! Ледер! Ледер! Ледер!